שלום לכל הקונים בסין, שלום לכולם חברים, כמו שאתם רואים גם היום יש לנו אנבוקסינג הגדול עם 12 חבילות, היום יום שישי, יותר נכון אתם תראו את זה ביום שישי, אני מצלם את זה ביום חמישי בערב, כי עד שאני יערוך את זה ויעלה את זה עם האינטרנט הגרוע שיש לי, אז זה באמת ייקח איזה לילה. 12 חבילות, רובם מוצרים וחבילות קטנות, אבל לא רק, יש פה הרבה מוצרים מגירבסט בין דולר לשתיים שתמיד נחטפים ושתמיד נמכרים ושתמיד אנשים שואלים אותי איך הם, אז אני גם כן כמובן כשאני מפרסם משהו, ברוב המקרים אני גם כן מזמין, אם זה דברים זולים יחסית, כמובן לא, אני לא יכול להזמין כל דבר יקר, ובואו נתחיל. יש פה, כמו שאמרתי, רוב החבילות מגירבסט, אני הנה שמתי לב שיש פה חבילה לא מגירבסט, חבילה, סגית שחורה בדרך כלל זה לא גירבסט. אוקיי, בואו נתחיל, דור אזרבייג'אני שזה 90% שזה גירבסט, וגם יכול להיות שזה גם אתרים אחרים, אבל בואו נתחיל ונראה מה יש כאן. יש פה כפתור, יש פה עכבר גיימינג בדולר X3, דגם שבאמת נכתב בצורה מטורפת כרגע, לא יודע אם מחר, אבל כרגע, היום לפחות לא היה שום קופון על העכבר הזה. זה עכבר שאתם אומרים שהוא בארץ נמכר, כמה אנשים אמרו לי ב-80 שקל וממש דרשו, אנטון תביא לי קופון, זה עכבר שנמכר ב-70 שקל בארץ, אני גם רוצה כזה. אני אחבר אותו, אתם יודעים מה, אני אחבר אותו למחשב, ואתם תראו כרגע על המסך אם יש לו תאורה. כן, יש לו תאורה. פשוט אני מתחיל להיזכר במה שפרסמתי. לגבי התחושות, עכבר חוטי פשוט מאוד קל, מאוד קל, יותר מדי קל. זאת אומרת לגיימינג, לא יודע, אני כשאני משחק בגיימינג אני אוהב שלעכבר יהיה קצת משקל כדי שהיה תרגיש את העכבר, אבל אני מניח כי העכבר גיבוי ואני באמת אשאיר אותו לעצמי. למה לא? סך הכל בסדר גמור, בדולר מצוין, כאילו פחות מ-4 שקלים עכבר חוטי נורמלי שעובד, אז לא יודע, לא צריך יותר מזה, וגם הגיע בקופסת קרטון שבכלל, כאילו, אין לי שאלות, אפשר להתקדם בדולר, אם יהיה עוד פעם קופון כזה בדולר, דולר וחצי, תדעו שאפשר לקנות את זה, וכל חבילה ריקה תלך על הרצפה. ומה יש לי כאן? יש לי פה משהו קטן, כמו שאתם רואים, מעטפה שקופה לגמרי, אבל אוקיי, אני מרגיש פה איזה משהו, כנראה יש פה איזשהו מתאם, לא יודע, אולי מתאם טייפ C, אני כל הזמן מזמין אותם, למה כל הזמן אני מאבד אותם? כן, 3 מטעמי טייפ C, אם אני לא טועה גם עכשיו יש את המבצע 4 מטעמי טייפ C ב-0.69 סנט, קופון או לזה או למה שאני כרגע אמרתי לכם יהיה מתחת לסרטון, וזה אם אני לא טועה דרך אגב זה מאתר רוסגל, הם מכרו, אני מתחיל להיזכר פשוט 3 מטעמים ב-10 סנט, וזה מצוין, הגיע מי ש... היה סקפטי ואמר יגיע, יעקצו, לא יגיע, הנה, הגיע מטעמי טייפ C פשוטים, מצוין, תמיד צריך כאלה, ואם יהיה עוד פעם מבצע כזה ב-10 סנט, אני כמובן עוד פעם אקנה, בלי היסוס בכלל. אוקיי, בואו נמשיך, פה אני יודע מה יש לי, פה יש לי חוט דנטלי של שיומי, וחייב בכל סרטון להגיד שיומי, אתם יודעים איך זה, דרך אגב, אני מקווה שכבר שמתם לייק, כן? אנחנו כבר דקה רביעית, אז אני מקווה שכבר שמתם לייק. ואם לא אז אתם מוזמנים לשים עכשיו, לעשות מנוי לערוץ למי שעדיין לא עשה. וכן, יש פה עכשיו לגבי החוט דנטלי הזה קצת רקע, אתם תגידו לי עכשיו אנטון מה הקשר שיומי, רשום פה בכלל סוקס, איזושהי חברה אחרת, סוקס ושיומי משתפים פעולה, יש להם גם מברשת חשמלית שאני משתמש בדרך אגב, X3 מברשת מעולה, יש גם סקירה על המברשת הזאת בערוץ, אני אשאיר לכם לינק מתחת לסרטון למי שלא ראה. ופה הם מכרו 50 יחידות של חוט דנטלי, המחיר תמיד משתנה, אני קניתי את זה בחצי דולר, גם רובכם קניתם את זה בחצי דולר, עכשיו זה עלה ל-79 סנט וממש לפני יומיים זה עלה לדולר, ועדיין אנשים קונים כי זה עדיין מחיר טוב. בואו נראה, אני הזמנתי דרך אגב כמה סטים כאלה, בטח אולי אפילו פה על השולחן יש. בואו מה אני עושה? יש פה ניילון? כן, יש פה ניילון. חשבתי יש... כן, יש פה ניילון. ממש צמוד. אנשים כבר שקיבלו גם רשמו בתגובה שממש מרוצים שזה מחיר טוב. כמה עולה חוט דנטלי בארץ כלשהו? אין לי שמץ של מושג, את האמת אני אגיד לכם. אבל אם אנשים קונים, אם אתם קונים, ואם אתם תמיד מבקשים את הקופון הזה, אז אני מבין שזה מחיר טוב. חוט דנטלי, אני יודע, בסדר גמור, מאחורה יש פה את הקיסם, פה יש את החוט, 50 יחידות, אריזות נוחות, 50 יחידות נכון. גם פה שתי אריזות, יש לי, אני הזמנתי סך הכל איזה 6 אריזות,
כי קופון לא תמיד עובד כשמזמינים הרבה, וזה, כל קופון יש לו את ההגבלות שלו. בסדר גמור, מבסוט, זה כמובן ילך לאמבטיה, חוט דנטלי, דבר שמשתמשים, אוקיי? ובואו נמשיך. בואו נמשיך עם זה, אני רוצה לראות מה הגיע לי לא מ... גרדס, מה נפל? נפלה לי חבילה שנייה. ו... מה קיבלתי? אני כנראה יש פה חבילה מאתר בנגוד, כנראה יש פה איזשהו... תכף נראה, נראה לי שעון שולחני או שעון כזה עם חיישן טמפרטורה שמראה כמה מעלות יש בדירה ומה אחוז הלחות. כן, קודם כל זה של דיגו. של דיגו, אני מכיר את המותג הזה, מכיר את החברה הזאת, יש לי כבר מצלמות אבטחה של דיגו. נראה לי דווקא לא הוצאתי להם סרטון ואולי, וכנראה שאני הוציא כי המוצרים באמת באיכות טובה ולא יקרים. כמה זה עלה בדיוק, אני לא זוכר, משהו כמו 7-8 דולר, לינק כמובן יהיה מתחת לסרטון, ותאמת קיבלתי את זה ממש מזמן. אז מה אנחנו יכולים לראות כאן? אנחנו יכולים לראות כאן טמפרטורה, אחוז לחות, שעון, כמובן שעון, שעון מעורר. comfort level, מה זה comfort level אני לא יודע, כאילו עד כמה שנוח לכם, עד כמה שהטמפרטורה נעימה כנראה. בואו נראה, בואו נדליק אותו, או ש... אוף, עוד פעם שכחתי, התיישבתי ולא לקחתי סוללות. אני צריך להבין שפה יש מוצרים שדורשים סוללות. כן, גם פה, שנייה, איך אני פותח את זה? כאילו אני רואה איך אני פותח את זה, יש פה את החץ הזה, אבל מעמד הזה מפריע. בואו נראה קודם כל את הניירת לפני שאני מתחיל לשבור את המוצר הזה. בתחנת מזג האוויר. אוקיי. איפה הקופסה? בקופסה יותר קרן, אין כלום. אוקיי, בקיצור, נעשה את זה אחר כך. כאילו, מה הולך עם זה? זה לא מתקפל. יש פה איזושהי תמונה איך אני פותח את זה. חבר'ה, זה היה בוקסינג קטן שאני לא נתקש באיזשהו מוצר, לא היה, וכנראה גם לא יהיה. אז... הנה, כבר שמעתי את המעמד. אני אעשה את זה, אוקיי, אני אעשה את זה אחר כך שאני אקום ויחפש את הסוללות כדי להפעיל את זה ולהראות לכם איך זה עובד. זה לסוף הסרטון. בואו נמשיך. מה יש לי כאן? איזה דור זה? דור... אוקיי, זה מגיגביינג. מגיגביינג, מוצר של שיומי. לגו קטן של שיומי. מי שצופה ותיק יודע שפעם הזמנתי את הרובוט הענק של שיומי. שעלה משהו כמו 100 דולר, דרך אגב זרקתי אותו כי הוא לא עבד ולא היה לי כוח להתעסק איתו והוא נפל כמה פעמים והאחינים שלי הקטנים היו אצלי ופירקו אותו. בקיצור, הוא כבר לא היה רובוט, הוא כבר היה הפך לסתם הרמה של זבל. אז הזמנתי משהו כזה קטן, זה סוג של אנטי סטרס של שיומי, ספינר, לא ספינר, הקוביית העצבים הזאת שכבשה את העולם. אז שיומי עשו משהו דומה, משהו בסגנון כדי להרגיע. ואוקיי, אוקיי, נחמד נחמד, נחמד, באותם צבעים מה שהרובוט הגדול של שיומי. קובייה, פשוט קובייה מתקפלת שאפשר לפרק אותה, ככה מרכיבים אותה, זה הוראות הפעלה, אני ארכיב אותה ואתם כנראה עכשיו תראו על המסך איך היא נראית במצב מורכב. בסדר גמור, אני הזמנתי את זה בגיגביינג, היה מבצע או 4 או 5 דולר, משהו כזה. כמובן, כל זה פורסם בפייסבוק, כל זה פורסם בטלגרם. מי שלא יצטרף לטלגרם, זה הזמן. וכן, מי שעכשיו קראתי, בדיוק לפני שהתחלתי את אנבוקסינג, קראתי שלמי שיש אייפון, אז מחקו לו כרגע את הטלגרם, כי יש להם שם בעיות אבטחה או לא יודע מה, אבל זה בטח זמני, אין מצב שאפליקציות כזאת גדולה וחשובה לא תהיה למשתמשי האייפון. אוקיי, מפריד חלמון וחלבון של הביצה, גם כן הזמנתי את זה באיזשהו מבצע שהיה בכמה סנטים, ב... 0.1 סנט או 0.2 סנט. אפשר לקנות את זה גם בלי שום מבצע באיזה חצי דולר או מאלי אקספרס באיביי. אם יהיה בגירבס אני אפרסם, קישור לזה יהיה מתחת לסרטון. שוברים את הביצה והחלמון, כן? שנייה, בוא, החלבון מטפטף והחלמון נשאר פה. אני תמיד מתבלבל מה צהוב מה לבן, אם טעיתי אז תתקנו אותי בתגובות. ככה זה עובד, ולא יודע, נראה לי כל ילד בן שנתיים מכיר את זה. הלאה, בואו נמשיך, בואו נמשיך. יש לו עוד הרבה חבילות. פה יש לי משהו כבד. בואו נראה... זה כנראה סט של... מצוין, מצוין. אתם רואים? אני שכחתי לקחת צוללות, אבל צוללות הגיעו אליי, למרות שכאן אני צריך צוללות יותר גדולות, בגודל הרגיל. פה הזמנתי צוללות של שיומי רגילות. לא ניתנות, זאת אומרת, חד פעמיות אם אפשר להגיד, כן, ברגע שהן נגמרות זהו, אי אפשר להתאים אותן.
סט של 10 סוללות הזמנתי ב$3.6. אם יהיה קופון אני אפרסם אותו, אם לא יהיה קופון אז המחיר גם בלי הקופון הוא לא כזה נורא, הוא $4.2. היה, עד שאתם תיכנסו, עד שאני אפרסם את הסרטון אז אני לא יודע מה יהיה, לא, לא, אין פה שום ניילון. זה כבר סט השני או השלישי של הסוללות האלה שאני מזמין. אחלה של סט, ויש פה איפשהו, יש פה איפשהו, זה, ניילון. כן, כן, יש פה סקוטש, איזה ניילון. סקוטש, ונוריד את הסקוטש, לא נוח לי. צריך לסדר פה את המקום בצורה יותר טובה. אוקיי, תכף אני אפתח את זה, פשוט באמת חבל על הזמן. מה זה תכף? אתם תראו, אני אפתח את זה, אל תדאגו, אתם תראו את זה. בואו נמשיך, אני פשוט סקרן מאוד לראות מה יש כאן. אם הייתם רואים את הארון שלי, אולי אני צריך לפרסם באמת איזושהי תמונה באינסטגרם, למרות שכרגע זה כבר נראה במצב יותר טוב. פשוט חצי ארון בחבילות, בלי הגזמה. יש ארון חצי בחבילות. ארגזים וזה. או מילוי לעד של שיומי. עד של שיומי, מי שלא ראה את אנבוקסינג, היה בסרטון הקודם, באנבוקסינג הגדול הקודם. זה מילוי של שיומי שעלה דולר, גם עכשיו אם אני לא טועה יש קופון. זה המילוי, מצוין. את הקופסה אני נראה לי לא צריך, אני לא אשמור את זה ככה. נו, זה המילוי, 3 יחידות כאלה, פשוט מילוי לעד, לא, אין לי פה מה להגיד, פשוט מילוי לעד בדולר, 3 יחידות, הנה 3 יחידות, פצצה, פצצה, אחלה קופון היה. ואני מאמין שהוא עדיין עובד, אני מאמין שהוא עדיין עובד. עד של שיומי הפך, עם כל זה שכל אחד שואל מה מיוחד בו, סתם עד, אבל עם כל זה הוא באמת הפך ללהיט. ואת האמת, את הדולר, את הדולר הוא שווה, דולר, דולר וחצי הוא שווה, הוא לגמרי שווה. מה יש כאן? נראה לי גם פה יש לנו חוט דנטלי, נכון? נכון, הנה עכשיו אני מסודר מבחינת חוט דנטלי ברמות. עוד 2 יחידות, סך הכל 4 יחידות, ויש עוד בדרך, או שעוד בחבילות בארון שלא לא פתחתי. בואו, יש מצב שזה גם כאן. כל אנבוקסינג אני פותח אותם חבילות עם חוט דנטלי. בואו נראה מה יש לי כאן. עוד סט, טוב, הזמנתי עוד סט, עוד סט כזה שגם היה שבוע שעבר. אני לא זוכר כבר למה הזמנתי 2, כנראה בטעות, כי כל פעם מפרסמים אותם בדולר וזה מפתה. כן, סך הכל זה מוצר ששווה את הכסף שלו בלי שום ספק. אל תתפסו אותי במילה, דולר, דולר נקודה 2, דולר נקודה 5, זה עדיין שווה את זה. ודרך אגב, כן, הבנתי איך מורידים פה את הביטים, לוקחים אותם אחורה, לוקחים אותם אחורה וזהו, וגם מכניסים באותה צורה. בסדר, נמצא מה לעשות איתו, דברים כאלה לא יזיקו, דברים כאלה תמיד מועילים בבית. תמיד, תמיד כשאתה צריך אותם, אתה לא יכול למצוא אותם. אני, אצלי בבית יש מלא אכברים, מלא סטים כאלה, וכשאני צריך את זה משהו באמת, אני מתחיל לחפש, אין. בסדר, זה ידוע, זה חוק מרפי. ובואו נמשיך, עוד חבילה. עוד חבילה, כמעט חבילה לפני האחרונה. משהו של גנזו, או מולטיטול, יפה. בדיוק אתמול או שלשום פרסמתי אותו, הזמנתי אותו מאתר גאמיס, מה שאני פרסמתי, ב$4 מולטיטול של גנזו. גנזו בכלל יש להם מולטיטולים לא יקרים ואיכותיים, זאת אומרת יש להם מ$4 שזה נראה לדגם הכי זול, ויש להם גם ב$30 ו$40 שזה גם כן לא הרבה, אם אתם תשוו את זה לכל מיני מותגים יוקרתיים שמייצרים מולטיטולים. בואו נראה, אני בדרך כלל אני לא נוהג לפרסם מוצרים כאלה, אני לא מפרסם סכינים, לא מפרסם שוקרים, לא מפרסם לא יודע, מוצרים אחרים להגנה עצמית, אבל זה לא, כאילו, זה מולטיטול, זה לא, אני לא רואה את זה כמוצר, לא יודע, כמוצר תקיפה, כן? ואני מקווה שגם אתם לא רואים את זה ככה, ואתם שאתם גם היום מסתובבים עם סכינים ודברים כאלה, כי יש לי, לא יודע, מדי פעם אני מקבל הודעות מילדים, אנטון, תן לי איזה לינק נחמד לסכין, אני רוצה להסתובב איתה להגנה עצמית. כן, פשוט אין תגובה. לא צריך להסתובב עם סכינים, מי שילד קטן וצופה בסרטון הזה, מה שניסיתי להגיד, שלא צריך להסתובב עם סכינים בחוץ, לא בשביל משחק, לא בשביל קטע, לא בשביל לתקוף מישהו אחר, ולא בשביל הגנה עצמית. סכינים משתמשים רק במטבח, חותכים ירוקות ולא יודע, שאר הדברים. אוקיי, זה המולטיטול, מרגיש סבבה לגמרי, מרגיש טוב. פעם ממש, כשרק התחלתי את הערוץ,
אם אני לא טועה, עשיתי סרטון על איזשהו מולטיטול זול, גם כן בכמה דולרים, הוא ממש התפרק, הוא היה בנוי בצורה נוראית. פה לפחות הרושם הראשוני, כן, יכול להיות שאחרי חודש הוא התפרק לי, הוא בינתיים בנוי טוב. בואו נעשה קצת קלורזאפים. אז מה יש לנו כאן? מה יש לנו כאן? בואו נראה. בואו נסגור אותו. יש שם עוד משהו בקופסה? קודם כל, כן, יש גם כבר קייס. שאפשר לשים על חגורה, שזה בעצם לא כזה נוח לפי דעתי, קייס של גנזו, ניירת כלשהי בטח הייתה ולא שמתי לב, או שלא הייתה, לא משנה. אוקיי, בואו נראה מה יש לנו כאן. איך אני מוציא פה את הדברים? אוקיי. זה פותחן, נכון? יהיו פה דברים, אני בטוח שאני לא יודע להגיד לכם מה זה. זה מברג, פותחן מברג. מה זה? זה סוג של... זה פותחן שימורים, לא? מה זה הסכין הזאת? סוג של סכין, זה פותחן שימורים או... זה לא מברג? מישהו יודע מה זה מוזמן, כאילו, כנראה שזה פותחן שימורים, אבל אם יש לזה עוד שימושים או זה משהו אחר, אתם כמובן מוזמנים לרשום לי, וזה מסור. זה מסור, חבר'ס, ממש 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 נחמד לטיול שטח שאתם הולכים על האש. באמת אחלה דבר לקחת איתכם. למרות שכן, הכלים פה קצת קצרים, נגיד כשיש... מולטיטולים אחרים, יש שם סכינים קצת יותר רחוקים ואפשר ממש לחתוך איתם כשאתם נמצאים, לא יודע, בחוץ ואתם רוצים לחתוך עגבנייה מלפפון כשאתם מכינים סלט בעל האש, גם כן אפשר לעשות את זה. אוקיי, זה משאף לציפורניים. זה מברג כזה בצורת פיליפס, נכון? הוא נקרא פיליפס המברג הזה אם אני לא טועה. וזה גם כן מברג. וזאת הסכין, שאיתה, אני יודע, סתם אפשר לחתוך משהו באמת, איזה, אם אתה באמת בחוץ, נראה לי מלפפון, כל דבר זה יחתוך בעצם. יש לי פה איזה נייר, כן, בואו ננסה. כן, סכין בסדר, כאילו זה לא סכיני שף של ארקוס או של כל מותג אחר יוקרתי, אבל היא חדה, היא חותכת, וזה מה שהכי חשוב. אחלה מולטיטול, אני מבסוט $4. נראה לי, נראה ממש נחמד, פוקוס, ככה, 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 בנוי ממתכת, אחלה של דבר, באמת מבסוט מאוד. מי שלא אוהב ספציפית את הדגם הזה או שרוצה משהו קצת יותר טוב, משהו עם קצת יותר אפשרויות, או שעם ביטים אחרים, לא עם ביטים אחרים, אני יודע איך לקרוא לזה, עם ראשים אחרים, אני אשאיר לכם לינק למוצרי גנזו מתחת לסרטון, נכון? ולא שכחתי פה כלום, יכול להיות יש פה עוד משהו שמסתתר ולא שמתי לב. טוב, נראה לי זה הכל, אם משהו פספסתי, לינק יהיה מתחת לסרטון, ובלינק יש פירוט מלא של כל הדברים שיש למולטיטול הזה. וחבר'ס, חבילה אחרונה, קודם כל בואו נחזור למסורת הישנה, מי שצפה עד הרגע הזה בלי לדלג, תשאירו לתגובה, ומגיע לכם לייק וגם לי אני חושב, אז לא לשכוח לשים לייק חבר'ס. באמת, כאילו לייק זה לא עולה כסף, זה גם לי לא מביא כסף סתם, לייק זה משהו נחמד, ומה שכן, תפעילו את הפעמון. כי היום בלי פעמון לא מקבלים שום התראה. אוקיי, יופי, מצוין. טוב, את זה מתן לסוללות עלה לי, 3.99. כרגע, לפי מה שאני יודע, אין קופון למתן הזה. מי שעוד לא קלט, לפי הצבעים ולפי האריזה, זה חיקוי. זה חברה שמחכה את המוצרים של נייטקור, אבל מחכה באיכות טובה. זאת אומרת, זה מוצרים באמת שיש להם פידבקים מצוינים, מוצרים איכותיים. נייטקור, מי שגם כן לא יודע מי זה נייטקור, נייטקור זה חברה שמייצרת מוצרי פנסים קודם כל, מוצרי טעינה, אם אפשר להגיד ככה, אם אפשר להשתמש בביטוי כזה, מוצרי טעינה, אם זה מתנים, אם זה סוללות, ויש להם מוצרים ממש איכותיים, ברוב המוצרים של נייטקור לא זולים. עכשיו, למי שיש כסף, או מי שלא רוצה להשקיע במוצרים של נייטקור, היה לי דרך אגב את המתן שלהם, אבל הכלבה שלי עשה אותו. אז לקחתי פה עוד מתן, זה כביכול מתן חכם, לא כביכול, זה... היום כל דבר זה חכם, אז תכף אני אסביר לכם למה הוא חכם. עלה, כמו שאמרתי, $4 כרגע אין שום קופון. נראה לי, אם יהיה, לינק יהיה מתחת, כאילו קופון יהיה מתחת לסרטון, וזה מתן מאוד מומלץ. אני קניתי אותו לפני שהזמנתי את הסט מאמזון, ועדיין אני מבסוט שיש לי את הסט הזה. למה? הסט של אמזון, מי שלא ראה את הסרטונים הקודמים, זה סט שיש שם מתן לסוללות AA ו-AAA, כן? לסוללות הסטנדרטיות, אז פה אפשר להתאים גם סוללות לא סטנדרטיות, סוללות 18-650 שמשתמשים בהם בשלטים לצעצועי RC,
או בפנסים, או בכל מיני דברים אחרים, אז אפשר פה להתאים המון סוגים של סוללות. כאילו אין ספור כל סוללות אצבע כמעט שקיימות, אפשר להתאים פה, כמו שאתם רואים, זה מתכוונן, ואפשר להכניס לפה כל סוללה. כל רכיב פה הוא עצמאי, הוא מראה לכם עם סוללה, עם הסוללה, איפה היא אומרת מבחינת טעינה, מ-25%, 50%, 75% ו-100%. אפשר פה גם לשחק עם עם המתח, עם המהירויות של הטעינה, זה כבר למביני עניין. אני לא מבין בזה, זאת אומרת, יש סוללות שצריך להתאים אותן בזרם נמוך, ויש סוללות שאפשר להתאים אותן בזרם יותר גבוה. זה כבר תלוי בסוללות, זה כבר תלוי בעד כמה אתם מבינים בדברים כאלה. אני לא מבין בזה, אז לכן אני לא אשחק עם הדברים האלה. מה שטוב בו, שתי דברים. קודם כל, איפה הקופסה? יש פה, היה פה כבל. איפה הכבל? כבל איפשהו נעלם לי, היה פה כבל, אני ראיתי כשפתחתי, אני כבר לא רואה פה שום דבר מה שקורה על השולחן, כי יש פה מלא, הנה הכבל. התחלתי להסתכל הצידה, כן. הנה הכבל, הוא יכול לעבוד גם מ-USB, זאת אומרת, אפילו מפאורבנק הוא יכול לעבוד, גם מ-USB של מחשב הוא יכול לעבוד, והוא יכול כמובן לעבוד, לחבר את זה ל-USB של שקע מחשמל, כמובן שזה יותר טוב. וזה לא רק זה, מה שיפה בו, נגיד יש לכם 4 סוללות שאיתנתם והן מלאות, או לא מלאות, יש שם איזושהי איתנה, לא משנה. לקחתם את המתן הזה, לקחתם את הסוללות איתכם, ולקחתם את הכבל הזה, ויצאתם לטייל, הלכתם לטיול, למילואים, לקמפינג, לא משנה לאן, ואתם צריכים להתאים את הטלפון, אין בעיה, מכניסים לפה את הסוללות, מכניסים את הכבל, אופס, טלפון שלי לא על שקט, סורי, ומכניסים את הכבל לפה, לאוט, ליציאה, וזה לטלפון. אם יש לכם טלפון עם טייפ C, אז שמים את המתאם כמו שקיבלתי, ומתאינים את הטלפון בצורה כזאת, אוקיי? זאת אומרת, אפשר גם להתאין את הסוללות, ואפשר גם להשתמש בזה כסוללה חיצונית. פתרון מאוד נחמד, אם לקחת בחשבון שהיום, עד היום, עדיין אי אפשר להזמין שום סוללה חיצונית. ועכשיו חברים, דרך אגב, זה הסוגים פה של הסוללות שאפשר להכניס, ולא שכחתי מהתחנת מזג האוויר שלנו, אני שנייה הולך לקחת סוללות, ואני גם אני מקווה שעכשיו אני אבין כאילו איך פותחים את זה. לקחתי את הסוללות והצלחתי להוריד את הרגלית הזאת, אבל קצת שברתי אותה, אבל לא נורא. כרגיל יצאתי טיפש, פשוט יצאתי טיפש. תסתכלו מה הייתי צריך לעשות. זה פשוט נכנס ככה, זה מתחבר ככה, ומה שהייתי צריך לעשות פשוט כאילו להוריד את זה. מי שחושב שיצאתי טיפש, בבקשה לשים לייק. אני בטוח שהסרטון הזה יגיע להכי הרבה לייקים מכל הסרטונים שלי, כי לא, באמת יצאתי טיפש פה. ככה, זה מה שהייתי צריך לעשות. אוקיי, בואו נכניס את הסוללות של... ולקחתי גם את הסוללות הלא נכונות. מסתבר שכן צריך להכניס פה את הסוללות הקטנות. אז אני אפתח את זה, ונכניס לפה את הסוללות של שיומי. הנה, פתחתי את החבילה בעזרת המולטיטול, עכשיו בדקתי אותו, דבר באמת נוח. דבר נוח, ב-$4, כרגיל, ציפיתי. אני פשוט, אם אתם, כאילו, כן, אתם לא רואים איך אני יושב קצת רחוק מהשולחן, לכן הידיים שלי ככה לא מרגישות בהכי נוח, אבל בסרטון הבא אני קצת אסדר פה את המיקום של הדברים בצורה אחרת, ויהיה לי יותר נוח. אוקיי, בואו נכניס את הסוללות האלה. לדרך אגב, הסוללות האלה מצוינות לדברים כאלה שהסוללות פה מספיקות להרבה זמן. לא צריך לשים, מה זה לא צריך? אני לא הייתי שם לפה סוללות רב פעמיות שצריך להתאים אותם אחרי זה. כאילו מיותר, לפי דעתי. אוקיי, בואו נסגור את זה. יופי, הצלחתי לסגור, כבר טוב. אוקיי, זאת הטמפרטורה. מה צריך לעשות? איפה הקופסה שלו בכלל? איזה טרור הולך אצלי על השולחן? אוקיי, זה לא שלו. הנה. דיגו. אונוף, כאילו לא נראה לי שצריך, לא, אין פה איזה שהם הוראות מיוחדות להפעלה הראשונה. או... מה, 21 מעלות עכשיו בחדר? זה הגיוני? זה מעט מאוד, לא? טוב, עכשיו חורף, את האמת, כן, כן, את האמת זה הגיוני. אם אני מדליק מזגן על 25 מעלות והוא מחמם, אז כן, זה הגיוני, זה הגיוני. מה זה מקס מינוס, כאילו יש פה כל מיני דברים, יש פה מדבקה, אני אסיר אותה. אוקיי, ועכשיו הוא מראה דרך אגב מבחינת לחות שזה קומפורט, אתם רואים? שזה עכשיו זה, באמת, דרך אגב אין כרגע לחות, בחורף כן, אני גר באשדוד, בחורף זה סבבה, בקיץ הלחות כמובן היא סביב 90 מעלות. אלרט, הכפתורים פה אפשר לשחק עם הכפתורים, או שהוא עדיין, כנראה הוא עדיין בשלבי של... שהוא נדלק ומנסה
להתקייל וכל הדברים האלה. בסדר, אני אשים אותו, את האמת, בשביל מה קניתי אותו פה לחדר, אני רוצה לקנות עוד כמה דברים כאלה. יש לדיגו מגוון גדול של שעונים כאלה עם מזג האוויר וזה, למרות שדרך אגב, שעון אין פה, אז טעות שלי, שעון אין פה, יש לו אבל תחנות כאלה שיש שם גם שעה, גם שעון, גם שעון מעורר וגם מזג האוויר. נכון, אין פה שעון, בואו נסתכל על הקופסה. לא, אין פה באמת, אין פה שעון, יש פה מידע רק על מזג האוויר. וזהו חברים, אני חושב שאפשר לסיים. אנבוקסינג, אני באמת התעייפתי קצת, כי את האמת יותר כיף לצלם אנבוקסינגים בבוקר, כשאתה קם יותר רענן לפני שאתה מתחיל לעבוד. אבל גם בערב זה כיף, פשוט מה לעשות עם אינטרנט שלנו, אם אני רוצה להעלות סרטון ביום שישי, אני צריך לצלם אותו ביום חמישי. פעם הבאה פשוט צריך לצלם אותו ביום חמישי בבוקר, זה הפתרון. לא לשכוח לשים לייק לסרטון אם עדיין לא שמתם, לעשות מנוי לערוץ, להפעיל את הפעמון, זה הכי חשוב, כאילו מנוי בלי פעמון לא שווה כלום, גם פעמון לא תמיד עובד, אז תעשו לפחות, תפעילו את הפעמון, ככה אתם תקבלו התראות על כל סרטון חדש שאני מעלה. לינקים לאינסטגרם שלי, ששם תוכלו לראות תמונות מאחורי הקלעים של הערוץ. אינסטגרם, טלגרם, פייסבוק, עמוד הפייסבוק, קבוצות הפייסבוק, קונים בסין, קונים באמזון, הכל יהיה בתיאור של הסרטון. תודה רבה לכם, שיהיה לכם אחלה סופש, ביי ביי.